הדיסקליימר בכללותו מופיע בעמוד 2 של המצגת, אבל נזכיר רק שהמידע שמוצג כאן הוא לצרכי נוחות בלבד. אנחנו ממליצים לקרוא את דוחות החברה, ויש פה מידע צופה פני עתיד, אז נא להקשיב היטב לאייל. בבקשה, אייל. טוב, תודה רבה, בוקר טוב חברים. אני רק אתחיל ואומר שאם יהיה לנו עוד התראה ואו אזעקה בזמן המצגת, אנחנו ניקח הפסקה ונתכנס מיד לכשיסתיים. מקווה שזה לא יקרה. אז בוקר טוב שוב ותודה שהצטרפתם. 2025 הייתה עבור אקונרג'י שנת מעבר מחברת פיתוח צומחת לפלטפורמת IPP אירופאית מבוססת ביצוע. השגנו גם האצה משמעותית בהקמות, חיזקנו את המאזן שלנו, הגדלנו בצורה מהותית את צבר הבשל, שהוא בעצם העוגן של התוצאות שלנו בשנים הקרובות. אנחנו פועלים בשוק אירופאי שנמצא בעיצומה של טרנספורמציה משמעותית, עלייה בביקושים לחשמל מצד אחד, חדירה מואצת של מתחדשות, ותלות גוברת בהגירה שעליה נרחיב בהמשך, ונראה איך אנחנו משתלבים וגם מובילים באסטרטגיה הזו. האסטרטגיה שלנו ברורה, אנחנו צומחים בקצב של בין 1 ל-2 ג'יגוואט בשנה, מתמקדים במספר שווקים נבחרים, וגם משלבים הגירה כחלק אינטגרלי מהמודל הכלכלי שלנו. נציג בפניכם חברה עם פורטפוליו גדול של 12.5 ג'יגוואט, צבר בשל בהיקף משמעותי, ויכולת מוכחת להמיר פיתוח לביצוע ולתזרים. אקונרג'י של 2026 היא לא אותה חברה שהצגנו לכם לפני 2 ו3, עברנו בעצם מסיפור של פייפליין וחברת פיתוח לפלטפורמה מבצעת בקנה מידה אירופאי גדול. אם נסתכל קצת על 2025, הייתה בעצם שנה של ביצועים ויצירת ערך וקפיצת מדרגה משמעותית לחברה. אנחנו רואים פה כ2 ג'יגוואט מחוברים ובהקמה לסוף שנת 2025, מתוכם כ630 מגוואט מחוברים ועוד כ1.3 ג'יגוואט בסטטוס הקמה, מתוך פורטפוליו משמעותי של 12.5 ג'יגוואט. גם ברמת ההכנסות, אנחנו הראינו הכנסות של כ74 מיליון יורו. ה-EBITDA שאתם רואים פה של 48 מיליון יורו מתייחס ל-EBITDA ברמת חברה לאחר G&A. זה בדרך כלל אנחנו מציגים את ה-EBITDA ברמה תפעולית, ברמה של פרויקטלית, סליחה, ואז המספר גבוה יותר. כרגע אנחנו מראים אותו פה ברמת חברה. ברמת גיוסים עשינו 470 מיליון יורו, גם במגוון ערוצים שונים, גם דרך הון, אג"ח, חוב פרויקטלי, במהלך השנה בעצם עד עכשיו, עד פרסום הדוח, והגדלנו וחיזקנו את ההון העצמי שלנו בצורה משמעותית, בעוד כ230 מיליון יורו, לסך של 440 מיליון יורו. אם אנחנו מסתכלים על 4 מיקודים בליבת האסטרטגיה של החברה, נתחיל ב-DNA שלנו, שמן הסתם רובכם מכירים אותו, DNA של יזם מקומי. החברה היא החברה, לפחות בנוף הישראלי שאנחנו מכירים, היחידה שבעצם פועלת כיזם מקומי בכל אחד משווקי הפעילות שלה באירופה. יש לנו למעלה מ-50 אנשי פיתוח שיושבים במשרדים, בשווקים השונים. זה 80% מכוח אדם בשווקי היעד. אנחנו ככאלה שבאים מהפיתוח מבינים את הצורך העמוק להישאר ב-DNA שלנו של מפתחי פרויקטים. זה נותן לנו יתרון תחרותי מובנה ברמת חברה, גם עם עלויות נמוכות יותר בהקמת פרויקט, וגם עם יכולת שליטה יותר טובה ברמת ההיתכנות של הפרויקט והגעתו לשלב מוכנות להקמה. אנחנו רואים שוב צמיחה מהירה מאוד, נדבר על זה עוד בהמשך, אבל בצידה גם צמיחה מבוקרת. אנחנו רואים צמיחה של בין 1 ל-2 ג'יגוואט בשנה, השנה ובמהלך ה2-3 הקרובות, מבוסס צבר איכותי ובשל, בשילוב M&A נבחרים. בשנה האחרונה אנחנו מראים כניסה של הגירה כמנוע צמיחה מרכזי בחברה. בעצם הגירה מהווה היום כ50% מהפורטפוליו שלנו, 60% מהצבר הבשל, ובעצם זה נותן לנו את היתרון גם לפזר מקורות הכנסה, גם להיכנס ולנהל משאים ומתנים בשווקים השונים על PPA היברידי, שבעצם PPA מבוסס
PV ואגירה, ומשפר את התשואות ואת המימון, ונותן יותר יציבות בהכנסות. גם ברמת הגיאוגרפיה, אנחנו חותרים להיות שחקן משמעותי במספר מצומצם של שווקים נבחרים שבהם אנחנו פועלים, ליצירת תמהיל מאוזן וניהול סיכונים יותר מבוקר. זה שקף שבעצם מראה לנו בצורה טובה איפה אנחנו היום, ואת המלאי ואת היכולת שלנו להמשיך בפיתוח המהיר ובגידול המהיר שלנו בשנים הקרובות. אז אפשר לראות פה מצד שמאל, ממך שמאלה וימינה, יש לנו, כמו שאמרנו, כ-600 מגוואט בהפעלה ומוכנות לחיבור, עוד כ-1.3 ג'יגוואט בהקמה, ועוד כ-1.6 ג'יגוואט לקראת הקמה. לקראת הקמה זה פרויקטים שהם כבר או מוכנים להקמה, או מגיעים לשם בחודשים הקרובים, והחברה מעריכה בוודאות מאוד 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 גבוהה, שהם יחלו הקמה במהלך 12 חודשים הקרובים. כל שלושת הקטגוריות האלה בעצם מהוות את הצבר הבשל של החברה, שאם תשימו לב גדל ברבעון האחרון מ3 ג'יגוואט ל3.5, בעצם מתוכם 2 ג'יגוואט כאמור בהקמה הקמה ומחוברים בסוף 2025, ועוד מעט נתמקד גם באותו צבר בשל, ונראה מה הוא עושה בשנה מייצגת, ואיפה אנחנו עומדים היום ברמת חברה במונחים מספרים. אבל מעבר לזה חשוב מאוד לראות פה גם את הצבר מעבר לזה. אנחנו רואים פה את הפיתוח מתקדם של החברה, שהוא בנוסף לצבר הבשל. זה אמנם נראה קטן כזה למעלה, אבל אנחנו מדברים פה על פיתוח מתקדם של 5.6 ג'יגוואט. פיתוח מתקדם, אני אזכיר למי שלא זוכר, זה גם פרויקטים, זה פרויקטים שיש להם גם קרקע וגם חיבור לגריד, ונמצאים כבר בשלבים מתקדמים יותר של רישיונות. זאת אומרת שרמת הוודאות עליהם היא יחסית גבוהה, וזה בעצם העוגן המרכזי שלנו לגידול החברה והאצת הפיתוח שלה בשנים הקרובות, מתוך סך הפורטפוליו של 12.5 ג'יגוואט. אם נתמקד בפרויקטים מחוברים ובהקמה של החברה, אותם 2 ג'יגוואט שאתם רואים פה בסוף 2025, אפשר לראות פה גם גידול משמעותי. שנת 2025 בעצם הייתה השנה הראשונה שבה אקונרג'י עשתה שנת פריצה, ובעצם התחילה הקמות של למעלה מג'יגוואט בשנה. צריך להבין פה שלהתחיל הקמות של ג'יגוואט בשנה, או יותר מזה, זה מערכת שלמה שתומכת. זה לא רק להראות איזשהו גרף של תחילת הקמות, זה החל מהגעת פרויקטים, הבאת פרויקטים למצב ready to build, עם כל צוותי הפיתוח, המשך בסגירות מימונים בנקאיים, סגירות PPA במידה וצריך, חיזוק ההון והאג"ח ברמת קורפורט על מנת לאפשר את כל המהלך הזה ותחילת הקמות, סגירה מול שותפי הון, כמו למשל הפניקס, ששותף הון שלנו ברומניה, ב-49% במקומות שצריך, ובעצם וסגירת הסכמי הקמה ותחילת הקמות. אנחנו רואים פה גם, כמו שאמרנו, ראינו קודם את הפיתוח, את הצבר הבשל של החברה ואת הפרויקטים בפיתוח מתקדם. אלה מאפשרים באמת גם את הגידול ב-2025 וגם את הגידול הצפוי של בין ג'יגה ל2 ג'יגוואט, תחילת הקמות כל שנה במהלך השנתיים-שלוש הקרובות. אפשר לראות פה שהצפי של החברה להגיע ב-2028 לקרוב ל6 ג'יגוואט פרויקטים מחוברים ובהקמה, מה שכמובן ממקם את החברה כשחקן IPP אירופאי מוביל וגדול. אז הסתכלנו על הפרויקטים בהקמה ומחוברים. אנחנו מסתכלים פה עכשיו על ההתפתחות של הצבר הבשל של החברה. הצבר הבשל של החברה, אם מסתכלים על פני 3 שנים, מסוף 2024 לסוף 2026, אפשר לראות פה גידול של כ-60% בשנה. זו צמיחה מואצת מאוד. זה בעצם העוגן לתחזיות הצמיחה שלנו לשנים הקרובות. אנחנו מייצרים לעצמנו את המלאי, לעומת הרבה מאוד חברות אחרות שעושות את זה בדרך של רכישה או רק רכישה, או כניסה להסכמי co-development עם developers כמונו. אנחנו בעצם את רוב הפרויקטים שלנו היום מפתחים בעצמנו, ומייצרים לעצמנו את המלאי שיאפשר לנו את הגידול המשמעותי, ומחזק את בסיס התחזיות שלנו לשנים הקרובות. אנחנו ממירים פייפליין לביצוע. ההתרחבות הצבר בעצם משקפת יכולת מוכחת שכבר הראינו אותה ב-2025, של לקדם פרויקטים משולבי פיתוח, ואנחנו כמובן מבססים
את הצמיחה שלנו על ידי תמהיל בשל יותר של הקמה וחיבור ובפרופיל סיכון נמוך יותר. אז הצבר הבשל, בואו נתמקד רגע בצבר הבשל של החברה, ראינו אותו קודם, אפשר לראות אותו פה למעלה, דיברנו על 3.5 ג'יגוואט, שאלה פרויקטים שנכון להיום הם בהפעלה ומוכנות לחיבור, בהקמה ולקראת הקמה, שיחלו הקמה במהלך 12 חודשים קרובים. החברה, אני רק אזכיר גם, עשתה מהלך בתחילת השנה, ברבעון הראשון, של חיזוק, גם השלמה של גיוס הון, 250 מיליון שקל, גם השלמה של גיוס חוב מדורג ראשון של 500 מיליון שקל, ובעצם על מנת להבטיח את יכולת ההון שלנו להקמת הפרויקטים, הקמת הצבר הנדרש ל-2026. אנחנו נצטרך מן הסתם להיכנס לגיוסים נוספים בסוף 26, תחילת 27, אבל אנחנו נעשה את זה כשצריך. אפשר לראות פה בעצם את הנתונים הכספיים של שנה מייצגת מאותו צבר בשל, שרמת הוודאות עליו כאמור היא אבסולוטית. אותו צבר בשל יעשה בשנה מייצגת כ-370 מיליון יורו הכנסות, חלק החברה 277 מיליון יורו, רק מחשמל. זה לא כולל גם הכנסות משירותי ניהול נכסים, שירותי הקמה ומימוש ייזום, שמפעם לפעם אנחנו גם כן מוכרים פרויקטים, מכניסים שותפים וכו'. אפשר לראות פה את ה-EBITDA בשנה מייצגת של 300 מיליון יורו, מתוכו כ-220 מיליון יורו, חלק החברה. יואב, בבקשה. כן. אייל הזכיר קודם שכמחצית מהפורטפוליו שלנו הוא בתחום ההגירה. בואו נראה תמונת מקרו של השוק באירופה, ונוכל להתמקד אז באסטרטגיה של אקונוג'י בתחום. אנחנו יכולים לראות כאן שבצד של הביקושים, לאורך השנים, אנחנו יכולים לראות שם מ-2010 עד 2025, הייתה איזושהי שחיקה בביקושים לחשמל באירופה. אפשר להניח שזה כתוצאה ממאמצים גדולים מאוד ממשלתיים לעבור לחיסכון אנרגטי. מה שאנחנו רואים בשנים האחרונות, אנחנו רואים התייצבות בשימושים הקיימים, ואפילו יש תחזיות לאיזושהי צמיחה קטנה של כ0.5% בשנה. אנחנו רואים בעצם התייצבות של איזשהו בייסליין, ואנחנו רואים בשנים האחרונות ובתחזיות קדימה גידול גדול מאוד בביקושים לחשמל. קודם כל זה נובע משימושים חדשים. אנחנו צריכים להזכיר את העובדה שבאירופה עוברים לחימום במקום בגז טבעי, עוברים לחימום באמצעות משאבות חום שצורכות חשמל, רכבים חשמליים הולכים ומגדילים את הצריכה בחשמל. זה קודם כל גידול שהולך להיות משמעותי וקבוע. אנחנו יכולים לראות תוספת נוספת של ביקושים מהצד של דאטה סנטרים, זה אומנם לא הקצבים שאנחנו רואים בשווקים כמו באמריקה, אבל גם באירופה הביקושים בתחום הולכים ועולים. זה הצד של הביקושים. אם נסתכל בשקף הבא, יאללה, אני חושב שאתה צריך לעזור לי להעביר אותו. כן, עברתי. בצד של ההיצעים, היצע החשמל באירופה בשנים האחרונות כתוצאה מעידוד ממשלתי ושל האיחוד האירופי עבר בצורה משמעותית לייצור חשמל מאנרגיות מתחדשות. אנחנו רואים שבשנת 25 למעלה מ-50% מייצור החשמל באירופה היה מאנרגיות מתחדשות. הדבר הזה יוצר אתגרים משמעותיים מאוד לרשת החשמל. קודם כל, כולנו מבינים שייצור חשמל מאנרגיית השמש, הפיק שלו הוא באמצע היום, לעומת זאת הביקושים העיקריים הם בשעות הבוקר או בשעות אחר הצהריים. הפער הזה יוצר באמצע היום עד כדי מחירים שליליים, כאשר יש הרבה יותר היצע מהביקוש הנדרש. כמובן שהדבר גם יוצר עומסים גדולים על רשת החשמל, הייצור במקום להיות מרוכז במקום אחד מרכזי, הופך להיות מבוזר, וכל הבלגן הזה יוצר עלויות מאוד גבוהות כדי לאזן את המערכת עצמה. הפתרון של זה באירופה, זה כבר מובן בשנים האחרונות, הוא פתרון לייצר אגירה, לאגור את החשמל מתי שמייצרים אותו ולשחרר אותו מתי שצריכים אותו. הפער
פער ההכנסות בין שעה באמצע היום לשעת ערב יכול להגיע היום באירופה ללמעלה מ-100 יורו לשעה. המשמעות היא שאין כמעט מתקן שמייצר אך ורק מאנרגיית השמש שההכנסה שלו לא נשחקת כתוצאה מהשינויים האלה. והפתרון הוא על ידי תוספת הגירה. לאורך השנים האחרונות אנחנו יכולים לראות שמחיר ההגירה ירד באופן משמעותי. הדבר הזה מאפשר לנו היום מודלים כלכליים מאוד טובים במדינות שבהם אנחנו פועלים. אז אם נסתכל על האסטרטגיה של אקונרג'י בתחום ההגירה, אז כמו שהזכרנו, כמעט מחצית מהפורטפוליו שלנו 6 ג'יגה זה פרויקטים בתחום ההגירה, 2 ג'יגה מהם כבר חלק מהפייפליין הבשל, בין אם הם כבר עובדים ופועלים, כמו המתקן באנגליה, בין אם בהקמה באנגליה או בגרמניה, או ברומניה, ובין אם הפרויקטים שהם כיום לקראת הקמה. הפיזור הגיאוגרפי של המתקנים הללו הוא מאוזן, אנחנו יכולים לראות את הפיזור היפה בין 5 מדינות הפעילות העיקריות של אקונרג'י, כאשר אנגליה היא המובילה ופולין מחרה ומחזיקה אחריה, למרות שיהיו שם חיבורים קצת יותר רחוקים. אם נסתכל ברזולוציה של כל שוק ושוק, אז האסטרטגיות הן קצת שונות. רומניה, שבה אקונרג'י היא מהמובילות של השוק, אנחנו מובילים בייזום, בהקמה ובהפעלה של מתקנים באנרגיה מתחדשת. שמה אין היום מתקן אחד שאקונרג'י מקימה או מפעילה, שלא שילבנו בו מרכיב של הגירה. ולמעשה ברומניה הדברים הולכים יד ביד. אנחנו גם הצד היצרני וגם הצד שאוגר ומוכר את החשמל בזמנים הנכונים שלו. זה לעומת מדינות כמו אנגליה או גרמניה, אלה מדינות שמלכתחילה היו מובילות באירופה בהטמעה של אנרגיות מתחדשות, והצורך שמה בהגירה הפך להיות אקוטי. אנגליה הייתה מהראשונות שהסדירה את זה, ואקונרג'י לכן יזמה שם פרויקט ראשון וכבר הפעילה אותו בסוף 24. גרמניה רק לאחרונה זה התאפשר, ואקונרג'י גם פעלה שם לאחרונה בצורה אגרסיבית, ונראה את זה עוד מעט בפירוט. במדינות כמו פולין זה קצת יותר משולב, בחלק מהמתקנים אנחנו משלבים את זה קולוקיישן, חלק מהפרויקטים הם סטנד אלון, ובאיטליה זו מדינה רגולטור מסדיר אותה בצורה יותר מסודרת, ולכן שם הפרויקטים הם גדולים מאוד, והם משרתים את הרשת באופן עצמאי. אנחנו רואים באסטרטגיה של ההגירה מרכיב חשוב, הוא מאפשר לנו גם את הניצול של מקורות הכנסה נוספים מעבר לייצור, ואותו ארביטראז' יש עוד שירותים שאפשר לתת לרשת. המתקנים האלה ניתן להשיג בהם היום חוזים ארוכי טווח שמבטיחים הכנסות קבועות לאורך זמן, דבר שמגדר את תחזיות ההכנסות של החברה, והם גם ממנפים את הנכסים הקיימים שלנו בנכסי ה-PV, כי כשהם משולבים יחד עם הפרויקט הגירה, יש כאן win-win situation, ואחד ועוד אחד יכול להיות שווה 3. בואו נתמקד רגע קצת בסקירה של השווקים המרכזיים שבהם אנחנו פועלים. אז קודם כל רומניה. רומניה היא היום מהווה את המרכיב המשמעותי ביותר בפייפליין הבשל שלנו. זו מדינה שבה היינו מהראשונים שנכנסו ופעלו, מאופיינת בפרויקטים גדולים יחסית, שהפיתוח שלהם הצליח, כיוון שהראשוניות של אקונרג'י הבטיחה תפיסה של מקומות נכונים ברשת, וקבלת היתרים בשלב מוקדם. אנחנו מסיימים את 25 עם 1.6 ג'יגה, חלקו מחובר, חלקו גדול בהקמה. אנחנו מתכוונים לסיים את 27 עם כ2 ג'יגה פרויקטים, כשהתמהיל בין הגירה וייצור, עדיין הייצור הוא קצת יותר גדול, כ60%, כשהגירה היא כ40% מהפורטפוליו הזה. קצת מספרים לגבי ההגירה ברומניה. העובדה שהפרויקטים האלה פותחו פנימית על ידינו בעלות פיתוח נמוכה, והפרויקטים האלה מותקנים יחד עם מתקן ה-PV שכבר הוקם,
ולכן מנצלים תשתיות קיימות, בעיקר את החיבור, מבטיחים עלויות השקעה נמוכות לצד הכנסות משמעותיות. אנחנו יכולים לראות שרק תוספת ההגירה במתקנים שלנו, שאנחנו מתכננים להשקיע בהם בסך של משהו כמו 95 מיליון אירו, ייתנו לנו תוספת EBITDA שנתית של 24 מיליון אירו. זה משקף 25% תשואה להשקעה, תשואת EBITDA להשקעה, זו תשואה כמובן לא ממונפת, וזה כמובן תשואה מאוד גבוהה בשביל גובה ההשקעה הזה. רומניה היא מהווה פוטנציאל מאוד גדול בעיניים של חברת אקונומי. קודם כל היא עושה פעולות בשנים האחרונות להצטרף למדינות ה-OECD. המשמעות של זה מבחינתנו היא שמשקיעים וביקושים להשקעות ברומניה הולכים לעלות בצורה משמעותית. יש הרבה מאוד שחקנים באירופה ובעולם שלא ישקיעו מחוץ למדינות ה-OECD. זה פותח את ההשקעות במדינת רומניה לשחקנים גדולים מאוד בתחום, וזה אומר שהשווי של הנכסים של אקונומי במדינה יקבל בעצם בוסט גדול. בנוסף לזה, רומניה גם פעלה בשנים האחרונות להצטרף לשוק המסחר בתעודות הירוקות. המשמעות היא היום מבחינתנו היא לא מחירה של תעודה ירוקה בנוסף למכירת החשמל, אלא בעיקר הכרה רשמית במקורות הייצור שהם מאנרגיה מתחדשת. זה מאפשר לשחקנים שרוצים לקנות חשמל ירוק, לבוא ולהתקשר עם אקונומי בהסכמים ארוכי טווח, גם במדינה כמו רומניה. בדומה למשל לעסקה שעשינו עם אפל בפולין, בלי תעודות ירוקות, אפל לא הייתה נכנסת לכזו עסקה. ולכן גם זו התפתחות מאוד משמעותית וחיובית לרומניה, שהיא שוק אסטרטגי לאקונומי. שווה להזכיר, כן, לגבי המדינה הבאה, אנגליה. בריטניה, אנחנו מהראשונים שנכנסנו שם לתחום ההגירה, יש לנו פייפליין גדול מאוד של הגירה, המתקן הראשון חובר בסוף 24 ופעל במהלך שנת 25, אנחנו מימנו אותו ומפעילים אותו יחד עם גולדמן זאקס, אפשר לראות משמאל, אנחנו עקבנו במהלך שנת 25 לגבי הביצועים של המתקן, לשמחתנו הוא הגיע למקום השני מבין כלל המתקנים בבריטניה, מבחינת הביצועים שלו, אנחנו מרוצים מאוד מהתהליך הזה, גולדמן נתנו פה גם את המימון וגם נותנים את השירות. במתקן השני שלנו שאמור להתחבר בחודשים הקרובים, נכנסנו לשותפות יחד עם EDF, EDF למעשה מתחייבת למתקן להכנסת מינימום, מה שנקרא הסכם פלור, זה אפשר מינוף מאוד טוב יחד עם בנק סנטנדר הספרדי שמממן את המתקן, ובנוסף לזה אקונומי גם משתתפת או למעשה נהנית מכל האפסייד מעל אותו מחיר פלור עם השתתפות ברווחים ל-EDF. זו עסקה שמשקפת מצד אחד גידור מלמטה של ההכנסות כדי להבטיח רמת הכנסות טובה, זה מעניין גם את המשקיעים שלנו פה בישראל, אבל כמובן גם את הבנק המממן, ומצד שני גם ליהנות מהאפסייד. אם נסתכל מדינה נוספת כמו גרמניה, שגם בה הצורך בהגירה הוא גדול, זו מדינה שבה הייתה חדירה מאוד גדולה של אנרגיות מתחדשות, אנחנו יכולים לראות שב-25 כמעט 60% מהייצור בגרמניה כבר הגיע מאנרגיות מתחדשות, זה הביא לשיאים של שעות שליליות, גרמניה היא המדינה עם כמות השעות השליליות הגדולה ביותר באירופה, ולכן הצורך שם בהגירה הוא היסטרי, רק לאחרונה הוסדר שם הרגולציה, ולכן אנחנו יכולים לראות שחקנים כמונו שנכנסים שם למדינה, אנחנו נכנסנו לגרמניה בצורה משמעותית, עם 500 מגוואט, שהשלמנו את הפיתוח שלהם לאחרונה, התחלנו להקים את הפרויקטים הראשונים, ויתרת הפרויקטים הללו יתחילו לקום במהלך שנת 26, אנחנו יכולים לראות שההשקעה הצפויה של אקונומי בפרויקטים בגרמניה, היא 365 מיליון אירו קאפקס, זה כולל גם את ההשקעה שלנו בייזום, שסך הכל עשינו שם עסקאות שעלות הייזום בהם הייתה נמוכה יחסית, וגם עלות ההקמה,
המתקנים האלו עם הסכמי תול, הסכמי תול זה הסכם שלמעשה 100% מההכנסות, או אתה יכול גם לגדר 70% מההכנסות, למעשה מובטחות לתקופה של 10 שנים, זאת אומרת רמת ביטחון מאוד גבוהה של ההכנסות. אנחנו רואים שם צפי הכנסות של 57 מיליון אירו שנתי, זה משקף 16% תשואה לא ממונפת, זה אני מזכיר לכם בשוק שהוא טריפל איי כמו גרמניה. אני חושב שמזה אפשר לעבור ולראות את התמונה הכוללת של אקונוג'י. לימור, בבקשה. בעצם בהמשך להצגה של אייל ויואב, אפשר לראות גם בגרפים את הגידול בתוצאות הפרויקטליות מחשמל, ואת הצפי לשנים הקרובות, שמבוסס בעצם על הגידול המשמעותי בפרויקטים המחוברים. בעצם אנחנו גדלים מ-634 מגוואט ב-2025 ל-3.5 ג'יגה פרויקטים מחוברים בצבר הבשל. בהכנסות ממכירת חשמל, בהסתכלות על 100% החזקה, יש גידול מ-33 מיליון יורו שהיה ב-2025, ל-376 מיליון יורו עבור הצבר הבשל. האבידה הפרויקטלי ממכירת חשמל בלבד גדל מ-23 מיליון יורו ב-2025 ל-301 מיליון יורו עבור הצבר הבשל בשנה מייצגת. ובהתאמה ה-FFO גדל מ-13 מיליון יורו ל-224 מיליון יורו. ברמת החברה, סך ההכנסות של החברה בשנת 2024 הסתכמו ל-74 מיליון יורו, שמתוכם 23 מיליון יורו כאמור מהכנסות מחשמל, ו-48 מיליון יורו ממימוש ייזום ועלייה לשליטה בשני פרויקטים משמעותיים. ה-EBITDA הסתכם ל-48 מיליון יורו ברמת החברה. בסך הכל ניתן לראות מסלול של צמיחה ברורה בתוצאות החברה כתוצאה מהרחבת הפורטפוליו ומחיבורים לחשמל. ניתן לעבור לשקף הבא. עד היום גייסה החברה כ-1.3 מיליארד יורו, כולל הגיוסים האחרונים בחודש ינואר, שכללו 250 מיליון שקל גיוס הון ו-500 מיליון שקל באג"ח ג'. יחס גיוסי ההון לחוב הוא כחצי-חצי, שמהווה תמהיל מאוזן בין חוב להון. רק ב-2025 ועד היום, החברה גייסה 417 מיליון יורו, מתוכם 256 מיליון יורו בחוב פרויקטלי וחוב מטה, ו-215 מיליון יורו בהון, כולל הלוואות בעלים. בחודש ינואר החברה קיבלה בעצם ממדרוג דירוג A3 יציב שמעיד על פרופיל פיננסי איתן. מקורות החברה בעצם מגיעים מגיוסי הון, חוב ומימוש פרויקטים בשלבים השונים, והחברה מפנה את כלל מקורותיה להשקעה בפרויקטים, בפיתוח ובהקמה, ומתחילה הקמה בעצם רק לאחר שזיהינו את מקורות המימון. בנוסף, החברה שומרת נזילות למימון תקורות ל-12 חודשים קדימה. בסך הכל המבנה הפיננסי של החברה מאפשר לנו להמשיך בצמיחה, תוך שמירה על יציבות פיננסית. יופי, תודה לימור. אני פה בינתיים עברתי קצת על שאלות, אז ברשותכם שאלות פרטניות עניתי בכתב תוך כדי, אז בואו נעבור קצת לשאלות יותר כלליות. אייל, האם אתם צופים התרחבות בגרמניה? ויש גם שאלה נוספת לגבי התרחבות למדינות נוספות. אבל בואו... גרמניה, כן. גרמניה זה שוק שקונרג'י בעצם הסתכלה עליו בצורה משמעותית במהלך שנתיים וחצי האחרונות. בשנתיים הראשונות לא הצלחנו להיכנס, לא לקחנו את ההחלטה להיכנס, כל עוד הפרויקט היה מבוסס שם רק על PV. רמות התשואה בשוק הגרמני כשוק טריפל איי וכו', היו רמות שהן לא ב-DNA של אקונרג'י, נקרא לזה כך, ולכן בעצם השינוי היה עם הכניסה המשמעותית, כמו שיואב הראה, של ההגירה והצורך בהגירה המוגברת בגרמניה, ולכן אנחנו רואים פה הזדמנות, ראינו פה הזדמנות, הלכנו פה באסטרטגיה של לדחוף רגל בדלת, אז מלמעלה למטה, טופ דאון, ועשינו רכישות של פרויקטים ראשונים גדולים, ומרחיבים כרגע את הפעילות שלנו בגרמניה, גם על ידי תחילת הקמות, סגירת הסכמי תול, על מנת להבטיח הכנסות יציבות לאורך זמן ברמת תשואה גבוהה, וגם ממשיכים את פיתוח הקמת הצוות שלנו בגרמניה. בהחלט שוק אסטרטגי מבחינתנו. כן. אוקיי, עכשיו יש פה שאלה שחוזרת על עצמה בכמה צורות,
לגבי גיוסי הון בעתיד הקרוב, כמה הון נדרש כדי לגייס, כדי להגיע לנתונים, כדי בעצם לעמוד תוכנית העבודה הזאת, וכדי לתמוך בצבר הזה. אני רוצה לענות על השאלה? אני אענה על השאלה? כן, קבל. כן, אז אנחנו באמת נדרשים לגיוסי הון נוספים, אנחנו מממנים את הפרויקטים, את תוכנית העבודה הזאת, קודם כל על ידי מימון בנקאי, גם על ידי חוב ברמת החברה, ובסופו של דבר גם גיוסי הון. אנחנו מציגים את זה בצורה מפורטת בדוח הדירקטוריון לתוכנית העבודה קדימה, גם של צרכי ההון של החברה. לשנת 26 גייסנו בתחילת השנה 250 מיליון שקל בהון, וגייסנו לאחרונה גם 500 מיליון שקל בחוב, וזה משרת את תוכנית העבודה של 26, ואנחנו לקראת 27 נתארגן בנוסף. זה מתחבר גם לשאלה, האם אנחנו מתכוונים להגדיל את ההחזקות באקונרג'י, אנגליה, אז כל גיוס חוב בישראל יורד למטה לאנגליה בתור חוב גב אל גב, יחד עם רווחים לחברה הישראלית. כל גיוס הון שמתבצע בישראל יורד למטה לחברה האנגלית בתור הון ומדלל את השותף הצרפתי שלנו, למעט אם הוא מביא את חלקו גם בגיוס ההון ושומר על חלקו, ולכן יש תאימות מוחלטת בין ההחזקות בישראל להחזקות באנגליה, ואין גם כן פערי התחייבויות. אייל, האם אתם צופים כניסה לתחום הדאטה סנטרים באירופה? היום מי שלא... מתבקש. זה לא באופנה, לא להוציא הודעה בנדון, נכון? מי שלא הזכיר דאטה סנטר במצגת לא יצא ידי חובה. כן, אז אנחנו עדיין לא אופנתיים, אבל אני כן אומר שהתחום הוא בהחלט תחום מאוד מעניין. כמובן שכולם מבינים שהצורך בדאטה סנטרים הוא גדול ומשמעותי, וצוואר הבקבוק בו הוא החיבור חשמל. וזה מה שמחבר חברות יזמיות כמונו בעצם לתחום הזה. באירופה התחום הזה עדיין יחסית בחיתולים, הפוטנציאל הוא מאוד משמעותי גם באירופה בשנים הקרובות. אנחנו כל הזמן בוחנים הזדמנויות ומסתכלים על התחום הזה, וכשיהיה על מה לדווח אז אנחנו נדווח. אולי תמשיך אייל גם לגבי איזה יתרון יחסי יש לכם בגרמניה מול השחקנים המקומיים שנהנים ממימון מקומי זול? אני לא יודע מה זה שחקן מקומי, אנחנו שחקן מקומי בכל אחד משווקי הפעילות שלנו לגמרי, משרד מקומי, אנשים מקומיים. את אקונרג'י מכירים היום באירופה, בנקים גרמניים נותנים לנו מימונים היום בפרויקטים אחרים שלנו, גם באיטליה, גם במקומות אחרים, ולכן אנחנו כרגע בשלב של, לפחות בפרויקט הראשון שהתחלנו הקמה של משא ומתן, ועל מנת לסגור הסכם טול, כמו שאמרנו, מול שחקנים טריפל איי משמעותיים, ובצדם גם סגירת מימונים. אני אגיד עוד משהו בעניין הזה. בעצם כשבגרמניה היום, זה איפה שאנגליה הייתה לפני 5 שנים בערך מבחינת חדירה של הגירה. הגירה לעומת PV מצריכה הרבה יותר ניסיון טכני. קונרג'י היום נחשבת באירופה כשחקן מוביל, גם ברמת ידע. יש לנו היום מחלקה פנימית, מחלקת הגירה שיושבת בלונדון, עם הידע הטכני המסחרי הנדרש, ולכן גם בגרמניה שחקנים רוצים להיכנס להסכמים עם אקונרג'י, כי מעריכים את הידע שהיא מביאה מניהול, הקמה ותפעול של פרויקטים כאלה במדינות אחרות. יש כאן שאלה על כמה מסך ההכנסות הם במחירים מקובעים, בין יחס של תחום הייצור לתחום ההגירה בנושא הזה של קיבוע ההכנסות. אז נזכיר באמת את הנושא הזה, נתנו לו דגש ברבעונים קודמים. באיטליה אין בעיה לחתום הסכמי מכירת חשמל ארוכי טווח, ואנחנו התקשרנו לפרויקטים הראשונים בהסכמים כאלה. יש שם שוק מאוד תוסס ל-PPA ארוך טווח. אותו דבר גם בפולין, הפרויקט הראשון שחיברנו גודר, 70% מההכנסות שלו גודרו יחד עם הסכם ל-19 שנה עם אפל. בגרמניה ציינתי קודם שכל פרויקטי ההגירה שם יגודרו
בהסכמים ל7 עד 10 שנים, הסכמים על 70 עד 100% מההכנסות שלהם, ובאנגליה ציינו את ההסכם פלור, ויש גם הסכמי טול, גם הסכמים לכלל הפעלת הבטריה לטווח ארוך, כך שלמעשה רומניה היא המאתגרת יותר בנושא הזה. ברומניה יש לנו מתקן גדול, פראו 2, שזכה בהסכם CFD עם מדינת רומניה, זה אומר למעשה PP ארוך טווח יחד עם המדינה, זה מגדר כמעט 15% מקפסיטי הייצור שלנו שם. אנחנו רואים שם היום את שוק ה-PP הולך ומתפתח, וכמו שציינתי קודם, ככל שיתאפשר רישום של תעודות ירוקות וכניסה ל-OECD, זה יפתח לנו שווקים שלא היו קיימים קודם. כך שבעיניים שלנו אנחנו לא רואים הבדל בין גידור של בטריות לגידור של ייצור, והאסטרטגית אנחנו רוצים לגדר את כלל ההכנסות. עוד שאלות? רגע, זו שאלה ארוכה, אני צריך לקרוא אותה לגבי ערפל. טוב, קצת תנודות על מחירי החשמל, אז אולי אייל, אם אתה רוצה לקחת שאלה אסטרטגית יותר, איך אתם צופים את השפעת האירועים האחרונים על שוק האנרגיה באירופה? עלייה במחירי הנפט, עלייה במחירי הגז? אז אני רק אגיד בקצרה פה ההשפעה היא כמובן חיובית מאוד, אבל לא בגלל הטווח הקצר. זאת אומרת, לא בגלל הראייה של מחיר הגז עכשיו עולה, ומחיר חשמל ברבעון הקרוב צפוי להיות גבוה. אנחנו לא מסתכלים פה על טווח קצר, זה פחות מעניין, אלא דווקא על הדחיפה ברגולציה. לאור המציאות, אנחנו רואים פה כמובן אימוץ מוגבר של אנרגיות מתחדשות. ראינו את זה כבר במלחמת רוסיה-אוקראינה, את ההבנה של המדינות באירופה וההשפעה החיובית על השוק, ההבנה שהן צריכות לא להסתמך על הגז הרוסי, אלא לייצר לעצמם מקורות חשמל ולהקטין את התלות בגז, ובגלל הדבר הזה אנחנו מסתכלים על זה כמובן בצורה מאוד חיובית. זהו, יואב, אם אין שאלות אז אולי אני אעשה איזשהו סיכומון. יש עוד איזה משהו מיוחד? יש פה עוד, נענה עליהם באופן פרטני. בסדר גמור, אז באמת תודה רבה לכולם על ההשתתפות היום בימים כאלה. נקווה שנצא מהמצב הזה כמה שיותר מהר ובמחוזקים. אני רק אומר, אולי אסכם את המצגת שלנו במשפט אחד, ואומר ש-2025 באמת הייתה השנה הראשונה שבה קונרג'י הוכיחה שאנחנו יודעים לא רק לפתח פרויקטים, אלא גם לבצע בסקייל משמעותי מאוד, וזה חשוב, להקים בהיקפים משמעותיים, לגייס הון וחוב בתנאים תחרותיים ובכמות הנדרשת, ולבנות צבר בשל שגם מייצר הסתכלות אמיתית שלנו קדימה לשנים הקרובות. אז תודה רבה לכולם, ואנחנו נתראה במצגות הבאות.